שהגענו למקום שהרצון נובע מזה שאני חושב שיש הבדל בין הדברים. הוא מאפשר, אפילו אם הוא לא מחייב, הוא מאפשר. מה כל המאפשר? זה שאתה חושב שיש הבדל בין דברים, יכול להיות שזה מחייב את זה שתרצה לשנות, ויכול להיות שזה לא מחייב. אבל אנחנו יודעים שזה בכל מקרה מאפשר את זה. כי אלמלא היית חושב שיש שינוי, לא הייתה את האפשרות שתרצה. אני חושב שעצם זה שאתה חושב שיש שניים, זה מחייב את זה שתרצה לשנות. אבל נניח שזה לא מחייב, זאת אומרת, לא, מה, אני יכול לחשוב שיש שינוי, ועדיין לא לרצות, יכול להיות. אבל אם לא תחשוב שיש שינוי, לא תוכל לרצות. אולי. מה, אתה תסביר גם את זה. גם את זה? אתה מעט רגע, לדיוק יותר גבוה. עכשיו, גם אם נגיד לא, מה, אולי אני חושב שיש שינוי, גם אם תגיד לי שיכול להיות שתחשוב שיש שינוי, וזה לא מחייב אותך לרצות. אבל עדיין אנחנו יודעים בוודאות שאם לא תחשוב שיש שינוי, לא תוכל לרצות. אבל אם תצליח להתפטר מהמחשבה שאומר לך זה שונה, לא תוכל לרצות גם אם תרצה לרצות. אין אפשרות לרצות. כן. מה הבנת? נראה לי שוודאי, אם יש הבדל, אם יש לי רצון, הוא נובע מה... קיומו תלוי בין, לאו דווקא נובע. קיומו תלוי... נובע פה ראשון, זה מחייב את זה. הבנתי, אוקיי, זה לא מחייב את זה, הבנתי. לא, אתה לא יודע שזה מחייב. אבל אנחנו לא יודעים אם זה מחייב או לא, אבל אנחנו יודעים שזה תלוי, הקיום שלו תלוי בזה. כן. אנחנו יודעים שאם לא היה את האפשוני הזה, אז לא היה רצון. זה סגור. זה מה אנחנו יודעים, כן. זה, לפחות זה בטוח, אתה לא יכול לחשוב בשכל על ההיפוך. אתה לא יכול לדמיין בשכל של עצמך, שאתה רואה שני דברים דומים, ואתה אומר, אני רוצה את זה ולא את זה. אתה לא יכול לחוות את זה, אתה לא יכול לראות את אותו דבר, תגיד, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כשאתה חושב שזה אותו דבר. מסקנה, מבחינת החווה שלך, אם אתה חושב שזה לא שונה, אתה לא רוצה לשנות. נכון. יפה. ומה זה אומר בעצם? שאם אתה רוצה להצליח באופן מוחלט, אתה צריך להיפטר מהרצון לשנות. ואיך נפטרים מהרצון לשנות? אם אתה רוצה להצליח, נכון, אם אתה רוצה להצליח באופן מוחלט, אתה צריך להיפטר מהרצון לשנות. מבינים שזה לא משנה, זה או זה. ואיך נפטרים מהרצון לשנות? אז יש מבינים שזה לא משנה, ואיך אני יכול להגיד שזה לא משנה? בוא נעשה בדיקה, נשאל אם זה משנה או לא. אם תשאל מספיק פעמים האם זה משנה, בסוף תגיע לזה שזה לא משנה. הבנת? או שזה משנה ואני לא יודע. אתה לא יודע שזה משנה. יכול להיות שהיא חושבת. אתה בחווה שלך, אני לא יודע שזה משנה, אז אני לא רוצה לשנות. ואף על פי כן... אבל לא מגיע למסקנה שזה לא משנה, מגיע למסקנה שאני לא יודע. אתה לא יודע שזה משנה. אתה לא יודע שזה משנה. כשאתה לא יודע שמשהו משנה, אתה לא יכול לחוות שאתה רוצה לשנות, כי יש לך את אותו דבר. אבל תמיד קיים לי ספק קטן שאולי זה כן משנה. דהיינו, אתה לא, כל כולך לא יודע שזה לא משנה. אתה אומר, אולי זה כן... האם אפשר להיות כל כולי יודע משהו? אפשר לבדוק. או לא יודע משהו? אפשר לבדוק, לנסות. כי כמו שאתה אמרת מקודם, שאתה יכול לחשוב משהו... אתה אומר, אבל מי אמר אם אני יכול להגיע או לא? קודם כל אפשר לנסות. עכשיו בוא נשאו ביגון, מה גורם לך לדעת דברים? השכל, אם תצליח להטיל ספק בשכל, לא תדע שום דבר. או לחזק בשכל על עצמי. יש פה איזה... בוא נתפטר ממנו, זה יותר פשוט. אז אותו דבר. סתם, זה אותו דבר. מה אתה אומר? מרגיש לי כאילו יש פרדוקס. אתה אומר, אבל מי אמר שאני אצליח בסוף לחשוב שהכל שווה? מי אמר שאם אני מגיע למסקנה שוואלה אני לא יודע? לא, אם אתה מגיע למסקנה, זאת אומרת שבראש שלך יש גם את ההיפוך, אז אתה עדיין לא בטוח בזה. וואו, לא מחוויה. זה לא חוויה, לא, זה לא חוויה שהגעתי לזה. זה חוויה של צעד אחד אחורה, שאני לא יודע, של... שאתה לא חווה משהו מוגדר, כי אם אתה חווה את המוגדר, יש את ההיפוך. אבל למה שלא תצוץ לי תמיד למחשבה של, אוקיי, אז הגעתי לחוויה שאני לא יודע, לא, זה לא אז הגעתי, לא, לא, זה לא... הרבה פעמים הגעתי לאיזשהו... שנייה. הרבה פעמים הגעת למשהו, ואז פתאום קפץ לך ההיפוך. כן. כי הגעת למשהו. אני לא אומר, תגיע לחוויה שאתה לא יודע. אני אומר, אתה לא תדע. תבין, יש, אני חווה שאני לא יודע ושאני לא יודע פשוט. אם אתה לא יודע, אז אתה לא יודע. ובכל זאת, אתה פתאום תרצה רצונות, ובכל זאת אתה פתאום תדע. כמו שהיה מפץ הגדול, נו מעצמו. זה בעצם חוזר חלילה, כל הזמן. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שיש... כמו שאתה יכול להראות אותו בישיבה, למה הוא יושב? הרבה, נכון, בסוף תלך לזה שאתה מזה, אתה לא יודע למה אתה יושב. לא, אתה מבין שאתה, בכל תמודה שאתה... כרגע, לדוגמה, אתה חושב שאתה עושה דברים מתוך איזה עניין, אז אם תחקום, פשוט בצורה פני בסיסית,
אתה רואה שאתה לא יודע למה אתה עושה את הדברים. ואתה יודעת את זה. ואתה יודעת את זה. אין לך שמץ של מושג למה אתה חי, ואתה עדיין בטוח שיותר טוב לחיות. וגם בזה אתה לא כל כך בטוח, אבל עדיין בטוח שאתה בטוח למה שאתה לא בטוח. סתם, בוא נתקדם, תקשיב. בכל מקרה זה עובד ככה, יש שתי פרספקטיבות. יש פרספקטיבה של מוחלט ויש פרספקטיבה של יחסי. אם אתה אומר, האם באופן מוחלט זה שונה מזה, באופן מוחלט שום דבר לא מוחלט. כי בפרספקטיבה מסוימת תמיד זה לא שונה, ולכן באופן מוחלט זה לא יכול להיות שונה. עכשיו, הרעיון הוא שבעולם בכל דבר יש חיסרון, אוקיי? בשיטה שאומרת שצריך להתאמץ כדי להצליח יש חיסרון, השיטה שאומרת, זה בדיוק אותו דבר שדיברנו פעם קודמת, אנחנו מילים אחרות. השיטה שאומרת שצריך לעשות תוכנית עסקית, יש בה את החסרונות שלה. אני יכול להסביר לך, שאם תעשה, אני יכול להגיד לך את ההיפוך. למה אם תעשה תוכנית עסקית מפורטת, למה תצליח פחות? למה? כי אז אתה פחות גמיש, כי אתה פחות מתאים את עצמך למצבים. אלא אם כן תגיד, אני עושה תוכנית עסקית שמתאימה לכל המצבים, אבל אין תוכנית עסקית כזאת. כי תוכנית עסקית שמתאימה לכל המצבים, גם ייקח לך לעשות אותה 5 שנים, וזה כבר עבודה לעשות אותה. אין כזה בפועל, אין כזה. עכשיו, בכל דבר יש חיסרון. בלעשות תוכנית עסקית מפורטת יש חיסרון. בלא לעשות בכלל יש חיסרון. ובלעשות חצי חצי יש חיסרון, כי יש את החיסרון שלו מפה ואת החיסרון שלו מפה. עכשיו, איך בכל זאת נהנים מהחיים האלה? אתה אומר, מה זה? אני לא יודע מה לעשות. בכל מקום שלי יש חיסרון, יש חיסרון, אני לא יודע מה לעשות. אתה יודע איך אתה נהנה מזה? לא. אבל יש שאתה הולך למקום המוחלט, אתה אומר, וואלה, לא משנה לי אם אני אצליח, לא משנה לי אם אני לא אצליח, לא משנה לי אם אני ארוויח, לא משנה לי אם אני אפסיד, לא משנה לי כלום. קודם כל נרגעת. וואלה, מבחינתי שיחרב כדור הארץ, שיעמוד, מה אכפת לי? לא אכפת לי שום דבר, אוקיי? קודם כל תולך לתרחיש הכי גרוע. מה הכי גרוע יכול להיות? אוקיי, גם זה טוב לי. למה? כי באופן מוחלט זה לא משנה, מה אכפת לי? אחרי שהבנו את זה, עכשיו אתה חוזר למשחק. עכשיו באופן יחסי, יש יתרונות פה, יש יתרונות פה, יש יתרונות, אתה זורם בחיים. אבל אם אין לך את נקודת המבט שאומרת, לא אכפת לי מה יקרה הכי גרוע, אז אתה אומר, רגע, אולי אני אעשה כך, אולי אני מפסיד שם. אתה הופך להיות בובה. אתה הופך להיות בובה שמושפעת מהרוחות. כאילו, חושב שזה משמעותי, אם תעשה ככה, אם תעשה ככה. אם אתה... זה בסדר שאתה חושב, זה בסדר שאתה חושב, זה משמעותי, זה שאלה בעוצמה. אתה חווה את הלחץ, אתה חווה את ה... זה מה שאני אומר. הלחץ, לדוגמה, מה שאני חשבתי שהוא פעם האויב שלי. אני אבין, לא בגלל שהוא מביא אותי לקורות, כאילו... כל דבר טוב שאתה חווה אותו, אתה לא תהנה ממנו בלי הלחץ. כאילו אם לא יהיה לחץ בעולם, לא יהיה לחץ בעולם. בסדר. אבל אם אתה מספיק, יש לך מיומנות שאתה... ככל שיותר תהיה בטוח שלא אכפת לך אם תשרף באש, פחות יהיה לחוץ מזה שיש תשרף אותך. עכשיו אני אקצין את זה יותר, ככל שיהיה פחות אכפת לך להרגיש רע, ככה תוכל יותר ליהנות מזה שאתה מרגיש רע. הפחד הכי גדול של האנשים זה שהם מפחדים לסבול. אם פעם אחת אתה נפטר אומר, יאללה, שאני אסבול וזהו. לא יודע מה, כי אם פעם אחת אתה סובל ומסיים עם הסיפור הזה, אתה אומר, מה יכול להיות הכי גרוע? אז אני אסבול, מה הסיפור? מה הסיפור? מה העניין? לסבול זה בסדר, אתה יודע מה זה נקרא לסבול? שקורה משהו שאתה לא רוצה. בסופו של דבר, הסבל הכי גדול בעולם מסתכם בגלל שאתה לא רוצה את זה. לא, לא מעבר לזה. נגיד שחותכים אותך לחתיכות. זה סבל. וזה סבל רק בגלל שאתה לא רוצה את זה. כאילו, זה לא הרבה מעבר לזה. אתה אומר, מה, אם יש לך אספירת בגלל שאני לא רוצה את זה? מה, זה כל הסיפור? ולמה אני לא רוצה את זה? אז אם אתה מתעמק, למה אני רוצה את זה בכלל? אם אתה באמת כל דבר בחיים אתה לוקח, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? אז אתה בסוף מגיע למצב שונה, מה אכפת לי בכלל? דבר, דבר. ניסיתי לעשות קצת יתרונות חסרונות וכל מיני דברים. רגע, זה קשור לזה? כן, אוקיי. כל דבר קשור, אני יודע. שמתי לב שאמונות שכל כך חזקות אצלי, לא משנה כמה אני מנסה למצוא את הנגיד חסרונות שבזה, אני כאילו עובד על עצמי כזה. אוקיי, אז אני ככה וככה. כאילו אני... זה לא באמת מזיז את האמונה. לא באמת מזיז או לא מזיז? אמרת, אני אקח יתרונות, הפכו לחסרונות. אני לוקח יתרון, מנסה בכוח להזיז אותו לחסרונות, הוא נמשל במקום שלא חזק. לא רוצה לשכנע. אני אתן דוגמה. אוקיי, דוגמה. לעבור לבאר שבע,
או להישאר בתל אביב. אוקיי, אז נעבור לבאר שבע. בוא אני אעזור לך, בוא נקצר. אוקיי, אוקיי. אך, תעזור. חסרונות ויתרונות. אתה אומר, יש משהו שנראה לי כיתרון. מה היתרון? אוקיי, בוא ניקח דוגמה ספציפית לך, יאללה, בוא, הדבר הזה נסביך את זה יותר טוב על הדוגמה שלך. איזה חיסרון אתה מנסה להפוך? מה אתה מנסה להפוך? אוקיי, בוא נניח שלגור בתל אביב זה כמו לגור בבאר שבע. אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים להפוך את זה שלגור בתל אביב זה יותר גרוע, מאותו סיבה שאתה חושב שזה טוב. כן. מאוד פשוט. למה אתה חושב שיותר טוב לגור בתל אביב? כי אני רחוק מהאקסיט. יפה. עכשיו בוא נגרום לכך שבראש שלך יהיה, אתה יודע למה זה כל כך גרוע לגור בתל אביב? כי אני רחוק מהאקסיט. בסדר? אוקיי. רוצים להפוך את זה הרבה. אוקיי. יפה. אז בוא נעשה עכשיו ככה. למה אתה חושב שזה גרוע, שזה טוב לגור בתל אביב? שזה טוב לגור בתל אביב? כן, למה אתה חושב שזה טוב? ואז מה זה נותן שאתה רחוק מהאקסיט? רגע, אקסיט גם בתל אביב? לא, לא שם. ולמה אתה חושב שזה טוב להיות רחוק מהאקסיט? כי ככה יהיה פחות... אני פחות נזכר בה, ואם אני פחות נזכר בה, אני פחות סובל. אני פחות רואה אותה, אז אני פחות סובל. זאת אומרת שזה עובד ככה. יש לך אמונה חזקה שאומרת שלסבול זה רע. נכון. נראה שאתה בטוח שלסבול זה רע, אז במילה אם אני רואה אותה שם, אני יותר סובל, ולכן אתה רוצה לגור בתל אביב. נכון. זאת אומרת שכדי לגרום לכך שתל אביב ייראה בעיניך כרע, מעצם זה שאתה רחוק מהאקסיט, צריך להפוך את הראשון. את אם תחשוב שזה טוב לסבול, תראה כמה זה גרוע לגור בתל אביב, תראה, אני רחוק מהאקסיט, אני לא סובל. אוקיי. אתה הבנת את זה? כן. ואם לא תצליח להפוך את זה, אם אתה משוכנע שסבל זה רע, אז אם זה, אז בוא תעשה תל אביב, זה באמת יותר טוב. אם אתה רוצה להפוך את ה... אם אתה רוצה להבין למה זה שאני בתל אביב רחוק מהאקסיט, למה זה בכלל גרוע? נבדוק למה אנחנו חושבים שזה טוב, כי סבל זה רע. אז אם נהפוך את הראשון, אז הפכנו גם את כל הסיבות, את כל מה שאין... סבל זה רע, סבל זה טוב, למה סבל זה טוב? לא, רגע, אתה הבנת מה? כן. כאילו, לך לראשון. לא, אבל אני מסביר לך איך הופכים, הולכים לראשון. כן, למה אני רוצה בעצם לגור בתל אביב? כי אני לא רוצה לסבול, אוקיי? אז כדי להפוך את זה, אני הופך את זה לסבול. להפוך בדיוק. כי אם אני רוצה לסבול, אם אני רוצה לסבול, אז וואלה, עכשיו אני ישר... אז אני ישר באר שבע. נכון. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שאפשר להפוך את זה, או שאי אפשר להפוך את זה. גם נכון? נכון. עכשיו, אם אי אפשר להפוך את זה, אז תפסיק לנסות להפוך את זה. אז לגור בתל אביב. לא, אז תפסיק לנסות להפוך את זה. עכשיו, למה אתה בכלל מנסה להפוך את זה מלכתחילה? כי אתה רוצה להגיע להשתוות. כי אני לא רוצה לסבול, אני לא רוצה, אני מבין שזה ש... מה גורם לכך שתרצה לחשוב שלגור בתל אביב זה רע בגלל שאתה רחוק מהאקסיט? למה אתה רוצה לעשות את זה? ולמה אתה רוצה לעשות את זה? ולמה אתה רוצה לעשות את זה? כי אתה רוצה להרגיש טוב בסוף, אתה רוצה להשתוות אחדות. נכון. נגיד. עכשיו, אם אתה מבין שכדי להפוך, אתה חייב להבין שסבל זה רע, ותתבונן בתוכך ותראה, וואלה, אני לא יכול להפוך לסבל זה רע. שסבל זה טוב. כן, אם תגיע, אני חושב שסבל זה רע, אבל אני לא יכול להפוך את זה שסבל זה טוב. כן, לא זו נטורה. אם תבין שאתה לא יכול, ממילא תוותר על הרעיון.